האחרונים, ודווקא הערב מזג האוויר בשעת יותר מדי חופשי, זה מסוכן, מכניס את הכדור, יופי של עדיפה! זה היה עם הבעיטה ובוני זינק מצוין. אולי היה צריך לנסות את הבעיטה, איזה מתנה אתה מנסה להגיע? קרן לישראל. טעות גדולה שם בהגנה הצרפתית, רונן חרזי את ראובן עטר. זה עדיין לא נגמר. קנטונה מנסה להכניס את פפן, בוני. חלפון מנסה לסגור את ג'ינולה, קלינגר בא לעזור, האם יש שריקה? מי מרחיק את הכדור הזה? רוזנטל מצליח לעשות את הצד שני, עטר! איזהו שער! רונן חרזי! 1-0 לישראל! רונן חרזי מעלה את ישראל ליתרון 1-0 בפארק דה פריז בפריז! אמרנו לכם משחק טוב! פטי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, צריך לשמור שם! יופי! תראו איזה ביטחון הם קיבלו פתאום! וזה עולה ביוקר, והוא חייב לבצע את העבירה לגואן. ובוני במקום, הכדור אצל פפן, וזה לא נגמר, ועכשיו אולי זה נגמר, ושוב דסאי מנסה להגיע, וקנטונה עם הבעיטה הזו, ועוד עדיפה אחת, ושוב קנטונה, כמה צפוף בתוך הרחבה שלנו, עוד ניסיון אחד של ג'ינולה, ועכשיו הכדור מורחק, אבל זה לא נגמר. לגואן, מנסה להגיע למצב בעיטה, וזה בחור. יש קרן, זה הסימון של השופט הצפונירי. והכדור נהדף, אבל זה לא נגמר, שוב סוזה החוצה. פפן בלי בושה שם מחלק מרפקים כדי לתפוס עמדה. ועכשיו זהו ג'ינולה, משאיר את זה לסוזה, יש לו בעיטה טובה, וזה ברשת. 1-1. 7 דקות. החזיק מעמד היתרון של ישראל, עד שבא האיש הזה, פרנק סו. אגב, מעלה אותו למרכז. לורן בלה. ניסיון יפה של לורן בלה, האיש שכבש 2 שערים. את הבעיטה, נבלם, לא נגמר. עוד ניסיון של סוזה, בידיים של קנטונה, מעביר את זה לצד השני. ז'אן פייר פפן עם הבעיטה הזו, ובוני במקום. לרבע ההזדמנות. מגן מצוין לזרזו, מנסה בעיטה, שימשיך פליקס חלפון. מנסה בעיטה, וזה ברשת! איזה שער אדיר של ג'ינולה! 2-1 לצרפת. אנחנו בדקה 39. ועטר מקשיב את הכדור לעבר רוזנטל, רוזנטל מגיע, אבל מועד על ג'ינולה, תראו מה הוא עושה. איזה שליטה מצוינת בכדור, קנטונה, החוצה. השחקן הזה, בכוונתי לא לקריה של רונן חרזי בדקה ה-21, כעבור 7 דקות. חיפש את קנטונה, וזהו סוזה, בוני קולר. איזה בומבה הוא הביא, סוזה. מוציא את זה החוצה. זהו אלון חזן, מנסה בעיטה, החוצה. קנטונה, חופשי לגמרי! איך השאירו אותו כל כך חופשי את אריק קנטונה, טווח של 17-8. חיפש את פפן במרכז, והוא מחפש אותו בכדור הזה, פפן, ובוני לוקח מצוין! יופי, בוני! פפן, המומחיות שלו. זה מגיע אליו, בוני יוצא, יופי! מנסה להכניס את פפן ומכניס אותו, פפן מול בוני, וזה בחור! הוא בדרך כלל לא מחתים ממצבים כאלה. ושחרר את דשאן, ודשאן מעלה את זה לצד השני, קנטונה, החוצה! כמה מנסה להיכנס, תראו את הפריסה של רוני, משאיר לחרזי, אוי למה עודף, זה לא נגמר, וזה נפתיר, שער! אייל ברקוביץ', 2-2! אייל ברקוביץ' עשה את זה! אין לנו מה להתבייש! קנטונה ופפן שם במרכז, הנה הכדור למרכז, קנטונה, זה בחוץ! אפשר לנשום לברכה. את הצרפתי, כדור מסובב לתוך הרחבה, בוני מאגר, לשחרר לדשאן, ודשאן מנסה להכניס הכדור לצד השני, והכדור מוריד את הפריצה הזו של רוזנטל, עדיין רוזנטל מוציא את הכדור, הוא בלטה, יש! שער! 3-2! מאיר תרגע, אבל אני רוצה להגיד לך שזה הניצחון! צרפת! המונדיאל
בארצות הברית, הצרפתים יאכלו את הצפרדעים שלהם.